אנחנו מתקרבים ליום שמחת תורה, שבתורה הוא מוגדר יום שמיני עצרת. כלומר, בעצם ביום הזה חוברו שני דברים יחדיו. חג שמיני עצרת הוא לא קשור לשמחת תורה, אלא התורה אומרת, וביום השמיני עצרת יהיה לכם. כלומר, חז"ל אומרים במדרש, למה הדבר דומה? מלך שאהובו התארח אצלו. ושבעה ימים שמחו ואכלו ושוחחו, והמלך נמצא בהרגשה טובה, בשמחה גדולה, האהוב הגדול שלו נמצא אצלו. לאחר שבעת הימים הוא אמור לחזור הביתה. תפס אותו המלך ביד, אמר לו, תעשה טובה, אני אעצור אותך עוד יום אחד. בוא נהיה עוד יום אחד ביחד, אחר כך תחזור הביתה. כך חג הסוכות שבעה ימים, שזה קשר מיוחד בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. בסוכות ישבו שבעת ימים. ועם ישראל יושב בסוכות, זכר ליציאת מצרים, ויש שמחה גדולה וקשר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. הסתיים החג, לכאורה כל אחד צריך ללכת לדרכו. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, וביום השמיני עצרת תהיה לכם. עוד יום אחד תישארו איתי. אני רוצה לשמוח איתכם עוד יום אחד. ובאמת, ביום הזה של יום שמיני עצרת, הארי הקדוש אומר שגם אדם שעדיין מבקש לתקן את הגזרות שנגזרו לפני כן, ראש השנה, כיפור, יש את הושענא רבה, שהוא יום נשגב. בהרצאה אחרת קצת הרחבנו בעניין הזה. עד יום שמיני עצרת עדיין אפשר עוד לתקן ולשנות, כמובן לא כמו יום כיפור, יום כיפור היה הרבה יותר קל, שמיני עצרת צריך יותר מאמצים, יותר השתדלויות, אבל עדיין זה יום גדול שאדם יכול לשפר את כל הגזר דין לקראת השנה שאחרי לטובה ולברכה. אבל המסר המרכזי של שמיני עצרת, סיימנו את חג הסוכות, ביום שמיני עצרת כבר לא יושבים יותר בסוכה, אלא אוכלים בבית, לא ישנים בסוכה ולא אוכלים בסוכה, זה חג בפני עצמו, לכן גם מברכים שהחיינו בקידוש של ליל שמיני עצרת, יש ברכת שהחיינו, כי זה חג בפני עצמו. אבל זה יום שמבטא את הקשר המיוחד, שכאילו הקדוש ברוך הוא אומר, קשה להיפרד מכם. אני רוצה עוד יום אחד שנשמח ביחד, שנחגוג ביחד. זה המסר המרכזי של חג שמיני עצרת על פי הפשט. באותו יום תקנו חכמי ישראל שיהיה גם יום שמחת תורה. מה זה יום שמחת תורה? כל שבת אנחנו קוראים פרשה אחת מהפרשיות שבתורה. אדם שזוכה כל שבת ללכת לתפילה בבית הכנסת, תפילת שחרית, יש לו קניין נפלא מאוד. כל שנה הוא מסיים את כל החמישה חומשי תורה. יש לו מחזור שלם של כל החמישה חומשי תורה שהוא סיים במשך השנה. כל יום שבת הוא מסיים פרשה אחת, פרשה לפרשה, פרוטה לפרוטה, מצטרף לחשבון גדול. הסתיימו כל החמישה חומשי תורה, מגיע יום שמחת תורה, ואז שרים ורוקדים ושמחים עם הספר תורה. באמת אדם שזוכה כל שבת להתפלל במניין בבית כנסת, כשהוא רוקד עם הספר תורה ביום שמחת תורה, יש לו על מה לרקוד. סיימתי את הספר הזה. ובאמת השמחה היא שמחה גדולה, כמו שרים בכל תפוצות ישראל, ששרים ושמחים ורוקדים. בהרבה מקומות נוהגים לעשות במוצאי שמחת תורה הקפות שניות. מלבד ההקפות שביום שמחת תורה מקיפים את הספר תורה, ויש בזה דברים גדולים. צריך לדעת, כל הקפה סביב הספר תורה, זה לא שבסיבוב השני אתה חוזר על אותו סיבוב. אלא זה כמו ספירלה, בסיבוב הראשון הגעת לדרגה מסוימת, בסיבוב השני עלית לרמה יותר גבוהה, וכן הלאה, עד שבשביעים מגיעים למקום גבוה, זה מכוון כנגד הספירות, מי ששם לב ביהי רצון, כל שם השם מנוקד באופן שונה, וזה כנגד ספירת חסד, וזה גבורה, תפארת, מכוון כנגד האבות, כנגד השבעה ושפיזין, יש בזה דברים מאוד מאוד גבוהים, גם אם אדם לא מבין את כל הסודות של הדברים, אבל עצם זה שהוא מצטרף לכולם, ומסתובבים כולם ביחד ועושים את ההקפות, אין לו מושג כמה הוא נותן לעצמו הערה ושפע וברכה לכל השנה. ויש שמוסיפים מוצאי שמחת תורה, כבר מביאים תזמורת, הרבה יום שמחת תורה אי אפשר עם תזמורת, רק שרים בפה, אבל מוחאים כפיים, לא כמו בשבת שלא מוחאים כפיים. שמחת תורה מותר למחוא כפיים ולרקוד ולשמוח, רק בלי כלי נגינה, יחד עם הספר תורה. אבל יש כאן שאלה מעניינת. לכאורה, הרי מתי קיבלנו את התורה? ביום חג השבועות קיבלנו את התורה. אז מתי היינו אמורים לרקוד ולשמוח עם הספר תורה? ביום חג השבועות. ובפועל מה אנחנו עושים? שבועות אמנם נשארים כל הלילה, לומדים תורה בליל חג השבועות. אבל לא רואים שיש איזה ריקודים ושמחה מיוחדת ביום מתן תורה. מגיע יום שמחת תורה, כולם שרים ורוקדים, למה לא ביום מתן תורה? המגיד מדובנה מספר כדי להסביר את הדבר. הוא אומר, מלך אחד חיפש חתן שיתאים לביתו. יש לו בת חכמה, יפה תואר, בעלת מידות, מעלות, כלילת השלמות מה שנקרא. הוא מחפש חתן שהוא בעצם יהיה המלך במקומו לעתיד.
ראייה נסיכים, בני מלכים, רע אף אחד לא מתאים. זה אין לו חוכמה, או יש לו רוע לב, זה יש לו, כל אחד יש לו בעיה אחרת. אין אדם שיש בו את כל המעלות המושלמות כמו שהוא רצה לביתו. הודיע לשריו, לא מצאתי נסיכים מכל העולם, תחפשו אדם פשוט, לא אכפת לי שיהיה אדם פשוט, העיקר שיהיה לו את כל המעלות הנדרשות, שיהיה ראוי לשמש כיורש העצר. התפזרו כל השרים מחופשים במקומות העיר, בכפרים הנידחים. אחרי הרבה חיפושים, בא אליו אחד השרים, אמר לו, אדוני המלך, מצאתי בדיוק את מה שאתה מחפש. אני עוקב אחרי הבחור הזה כבר הרבה זמן, זה בדיוק מה שאתה מחפש. יש לו חוכמה, מידות טובות, גישה נכונה, פיקחות, יופי, כל המעלות יש לו. אבל רק תדע שהוא עיקר פשוט. נולד באיזה מושב, בנם של עיקרים, הוא עובד בשדה, תמיד בבוץ, אבל זה מה שאתה מחפש. המלך אמר, תביאו אותו לרעיון. הבחור הזה עובד שם בשדה, בתוך כל הבוץ והשתילים שלו. לפתע קרקרה מלכותית עוצרת לידו, יורדים שרים נכבדים, המלך קורא לך. המלך קורא לי, מה? המלך קורא לך. טוב, אני אתקלח. לא, הוא רוצה שתבוא עכשיו. עלה בצורה כזאת, בא, עכשיו מי יודע במה מאשימים אותו. נכנס לפני המלך, הוא רואה את המלך, מקבל אותו בחיוך, בסבר פנים יפות, מושיב אותו לידו, מתעלם בכלל מכל החיצוניות שלו, מתחיל לדבר איתו. אמר לו, תגיד לי, מה דעתך על המדיניות הכלכלית שלי במדינה? איזו שאלה זו. מה הוא רוצה ממני? אבל ענה לו, לפי דעתי, פה עשית דבר נכון, פה היה כדאי לשפר. מה דעתך על המדינות הביטחונית? מדבר באמת בחוכמה, והמלך מרגע לרגע מתפעל ממנו יותר ויותר, תוך כדי הוא גם עומד על שפת הגוף, על סגנון הדיבור, רואה, זה בדיוק הבן אדם שאני מחפש. אחרי שעתיים של ראיון, אמר לו, תשמע אדוני, בחור יקר, תתכונן, בעוד שבוע אתה מתחתן עם ביתי. אמר לו, אני הבת של המלך, מה הקשר? אמר לו, זהו, זה החלטתי. אמר, רגע, אבל ההורים, אל תדאג, אני ארגן את הכל, תיכנס פה, יקחו אותך עכשיו, להתרחץ, להתקלח, ילמדו אותך קצת הנהגות של מלכות, אתה הופך להיות חתן המלך. באמת שבוע אחרי נחגגה החופה ברוב פאר והדר. אחרי החתונה המלך באמת ממשיך לעקוב אחריו ורואה שלא טעיתי. השר הזה, השר שהביא אותו צדק לחלוטין. זה האדם שאני מחפש. הוא אוהב אותו יותר ויותר וממש מתפעל איזו בחירה נפלאה. אחרי שחלפה שנה, החתן של המלך ביקש ראיון עם המלך. רוצה לדבר איתו שיחה אישית. מדי פעם זה קורה. כשנכנס אמר לו אדוני המלך, אני רוצה לבקש ממך לארגן חתונה חדשה עם ביתך. שוב, לעשות מסיבה ולעשות... אתם כבר נשואים, יש מצא חתונה חדשה. אמר, אני אגיד לך את האמת. כשאתה אז אמרת לי, עוד שבוע אתה מתחתן עם ביתי, התחלתי לחשוב לעצמי, מה פתאום המלך לוקח עיקר פשוט ונותן לו את ביתו? כנראה שהבת הזו יש לה כל מיני מומים בגופה. אולי יש לה בעיה שהיא לא רואה, אולי היא חירשת, אולי יש לה איזה בעיה בריאותית, לא יודע. ואף אחד לא רוצה להתחתן איתה מכל הנסיכים, ואז המלך הכריח, חטף אותי, אמר, אתה תתחתן. באתי לחתונה, אבל לא הייתי שמח. כל החתונה לא הייתי שמח. אמרתי, מי יודע את מי אני הולך לפגוש כאן. כשראיתי את הכלה, ראיתי שחיצונית היא בסדר. דווקא יפה תואר, אבל אמרתי, אולי יש איזו מחלה פנימית שאני לא רואה אותה. חלפו חודשיים, שלושה, אנחנו חיים ביחד, רואה שהיא לא לוקחת כדורים, הכל בסדר, בריאה. אמרתי, אולי יש לזה מחלת נפש שמתפרצת פעם בחצי שנה, פעם בשלושה חודשים, לא יודע. עקבתי, אני רואה הכל בסדר. שנה שלמה אני רואה באמת כלילת המעלות. לא הייתי יכול לאחל לעצמי בת נפלאה יותר מזו. חוץ ממה שהיא ביטחה ואני עתיד להיות מלך במקומך, אבל מעלות כאלה, איפה יש אישה כזו בעולם? עכשיו שאני מכיר אותה, אני רוצה חתונה מחדש כדי שאוכל לשמוח. בחתונה הקודמת בכלל לא שמחתי, לא ידעתי במה מדובר, מה אני מקבל. עכשיו אני יודע מה קיבלתי, אני רוצה לשמוח. אומר המגיד מדובנה אותו דבר בדיוק, בחג השבועות קיבלנו את התורה. יודעים, אלוקים נתן תורה, אבל מי יודע מה כתוב בה? עוד לא מכירים אותה כל כך. אולי חונקת יותר מדי, אולי קשה איתה, אולי נסתבך איתה. אלוקים נתן, נעשה ונשמע, אין מה לעשות. אבל כשלומדים את התורה שנה שלמה, כל שנה עוד פרשה ועוד פרשה, רואים את היופי של התורה, רואים כמה היא מדריכה את האדם בדרך נכונה, כמה היא מאזנת אותו, מכניסה אותו למסגרת הנכונה, את זה תעשה, את זה אל תעשה לטובתך. ואם אתה הולך בגישה הזו, אתה המרוויח הגדול. אחרי שהאדם מסיים את החמישה חומשי תורה, מגיע יום שמחת תורה, אז הוא יכול לחבק את הספר תורה ולרקוד באמת מתוך שמחה, כי הוא יודע איזו מתנה נפלאה קיבלתי. לכן את הריקודים, אומר המגיד מדובנה, עושים דווקא ביום שמסיימים את התורה, ולא ביום קבלת התורה, שזה יום חג השבועות. נאחל לכולנו שנזכה באמת לשמוח עם התורה כראוי, להפיק מנה את מירב התועלת,
הארי הקדוש אומר שכשאדם מחבק את הספר תורה, מנשק את הספר תורה, ומזיע עם הספר תורה בשעת הריקודים והשמחה, יש בזה הרבה כפרת עוונות של כל מיני חטאים, של חיבוק ונישוק, אם פעם עשה משהו באיסור, או דברים של לבטלה וכל מיני דברים לא טובים. יש כוח גדול על ידי הספר תורה, עם השמחה עם הספר תורה, עם הריקודים, לבטל את כל הדברים השליליים שהיו בעבר. ושנזכה באמת לחיים טובים, מאושרים ולשמחת תורה אמיתית.